ואז ממש איזה שבוע, שבועיים אחרי זה, יוסי גבני הציע לי לחמם את ה... לפתוח את ההופעה שלו במעלה אדומים. הופה. סבבה? נחמד, מגניב, עשיתי הופעות חימום לפני זה, אבל מעלה אדומים אף פעם לא הופעתי. עכשיו, מתי התחלתי לחשוד? שדיברתי עם סטנדאפיסטים אחרים, נועה מונגר וגידי לבנה ושי שוחמי, ואמרו לי, מה אתה עושה בתאריך זה? וזה אמרתי להם, אני עם גבני במעלה אדומים. מה, אתה הולך איתו? אתה נבחרת? לא, כי הוא הציע לי, אני לא הולך איתו בחיים. למה? למעלה אדומים, אחי, לא הולכים למעלה אדומים שם. למועדון נוער לא הולכים. אני כזה, מה זאת אומרת? למועדון נוער. כן, אחי, ההופעה הכי גרועה שתהיה לך בחיים. לא, למה? וזה, עכשיו, אני בראש לי כאילו שלי, אני טוב, אולי אתם לא עוברים קהל, אבל אני... אני אילוי בתחום. לא, מצחיק זה שאני ראיתי את נועה מונגר מחמם. יוסי גבני, כאילו במקום אחר. כן, כי הוא הכי הוא קבוע שלו. זהו, נכון, אז כאילו, מפתיע אותי שאתה אומר שהוא לא הלך. כי גבני פונה אליי, ואני אומר, איך הוא הגיע אליי? אז מסתבר שהוא שאל את אונגר, ואת שוחמי, ואת גידי, וכולם אמרו לו, פאק נו, אתה מבין? ואני כזה, בטח, לכבודו לי, כמו אידיוט. ואז הגענו שם למועדון נוער במעלה אדומים, ואני כאילו לא מבין. עכשיו, גם גבני הוא הרמומי. הוא כאילו, אמרתי לו, מה, למה נועם? וזה לא רצו, לא, זה מופיע ממני, זה מופיע עם זה, זה מופיע עם זה. רגע, אני לא יודע, מרגיש לי מסריח של החיים, מרגיש לי, אני, כאילו, אני בדרך לאמבוש, אתה מבין, יש משהו לא טוב, אתה מכיר שאתה אומר, יש יותר מדי שקט. כן. יש פה יותר מדי שקט בנסיעה, לא טוב לי. הגענו למועדון נוער, זה הופעת נוער כיפי, תודה, גם מכירים אותך מיוטיוב וזה. אני מגיע, היה שם ילדים, מי אני חושב, כיתה היי, עד יוד, זה היה הגילאים, סבבה, שאין לי שום דבר מה לספר להם. למה? אבל זה לא האנשים שכאילו, יש לך מגע בקהל הצעיר. אבל לא בסטנדאפ, אולי בטיקטוק. כן, לא, בטיקטוק וזה לעשות שטויות, אבל הסטנדאפ שלי הוא מאוד לא כזה. הוא מאוד מאוד לא כזה. ואמרתי, טוב, יש לי 10 דקות בסך הכל, בואו נעשה את ה-10 דקות הכי טובות שאני יכול. המקום היה מפוצץ, זה 120 איש, 120 ילדים, כן? עם איזה שתי מדריכות שלא השתלטו עליהם בשום צורה. ואמרתי, טוב, יאללה, וזה, אני אעלה, אני על זה, וזה, אני מחויב לגבני, כל מיני, כולי חי בסרט, גם נועם שולח אותו בהצלחה, דבר איתי אחרי. אמרתי, טוב, סבבה, אני עולה לבמה, מהשנייה שעליתי לבמה, אלה היו 12 דקות, שבהם לא הפסיקו לקלל אותי, לצעוק עליי. אוי אוי אוי, ועוד ילדים. פשוט להשפיל אותי. ועשו לנו לפני זה תדריך ברמה שכאילו, זה חבר'ה צעירים, לשים לב שאתה לא מקלל, לשים לב שאתה לא בוטה, הם פשוט, אני אומר שם כזה, מה קורה, מה שלום חבר'ה, רדיה, שמן, קרים קשים, אתה יודע, ואני כאילו, חבר'ה, אפשר קצת להקשיב, מי זה הבן זונה הזה, שמה אנשים מדברים, כאילו, ילד בכיתה בר, כללות, ואתה מת להגיד לו, תקשיב טוב, יזן, נשבור את הפנים, אבל אתה לא יכול, כי אתה מבין, אתה כאילו, לא, את מי אתם עובדים יותר, אתה בואי, תהיה כל מיני כאלה, פשוט 12 דקות כיללו אותי, צעקו, שמעתי, נתתי שם איזה, פאנץ' אחד הצלחתי להשחיל, אחד, ושמעתי את אחד הילדים, השואר הראשון עושה, כזה, שתבין כמה זה היה, זאת הופעה, זאת הופעה באמת, בכוונה הלכתי מהקל יחס לך, שזאת הופעה באמת, שאני לפעמים, אתה יודע, סיוטי, אני מתעורר, זה הקרה באמצע הלילה, כי אני חולם שאני חוזר לשם, זה הדבר הכי קשה שקרה לי בחיים, הוא גם משך אותי עוד 2 דקות, הייתי מרוצה 10 דקות, 12 דקות אף אחד לא מקשיב לי, מקללים אותי, עומדים על כל מה שאני לובש, על איך שאני נראה, על איך, תראה איך הוא מזיע, כל מיני דברים. כאילו מעכשיו כל פעם שאתה הולך לחופשה בים המלח, אתה עושה את העיקוף בכוונה, כדי רק לא לעבור ליד מלא אדומים. תקשיב טוב. פלשבקס. זה היה פשוט הדבר הכי נוראי שקרה לי, אבל זה איפס אותי, כי אז אתה אומר, לא משנה כמה, למשל, בבא זור, וכזה לא משנה כמה הופעה הייתה גרועה, זה לא היה מלא אדומים. תבין, זה בסדר. זה בסדר. שם קוד, מלא אדומים. כן, חד משמע. היה לך מלא אדומים, היה לי אחוש, עמוד המלא אדומים. ואז חזרתי גם, ועוד קיבלתי את, אתה יודע, את המבטים של שוחמי ושל אונגר, בקטע של, אתה רואה למה לא נסענו, אחי? אתה מבין, אחי? יופי, אז שנה הבאה, שים לב שאתה מזהיר את הסטנדאפיסט החדש, שילך לחמם את גבני. אז כן, לגמרי. איך היה הנסיעה בחזור? וואי, זה היה ממש מוזר, ממש רציתי ללכת. גבני הלך אותו, כי גבני עבד בשיטת המחבש, הוא פשוט דיבר, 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 פרומטר, דיבר, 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 עד שהם השתתקו, ואז לאט לאט הם צחקו, ואז לאט לאט הם מחאו כפיים. אני נורא נורא התעכבתי על זה שמפריעים לי, הם פשוט קדשו אותי למוות. כן, אתה כמו מורה פתאום. כן, ואז גבני ירד, אמר, סבבה, בא לכם ללכת לאכול, ואני כזה, אפשר פשוט, לא יודע מה, לפקוט איפשהו, אבל כאילו, בוא נלך לאכול, סבבה, לא יודע, זה היה, וואי, זה היה מוזר של החיים. כי אתה לא רוצה להיות, אתה גם מצד שני לא רוצה להיות עם סנאפיס באוטו, אם הפצצת יותר ממנו. שזה גם קרה לי. סנאפיס שאני לא אגיד את שמו, שהביא אותי להופעת חימום בשישי בערב באיזה חור. זה היה בקיבוץ אורנר במקרה? לא זוכר.
לא, כי אני הבאתי אותך לקיבוץ אורנר, אתה זוכר. לא, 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 אורנר בנו עשינו חצי חצי, אני ואונגר, לא. כן. לא, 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 זה היה... איך אני מנסה לי, לא, אני צונן את עצמי קצת עכשיו. איך הוא דוחף את עצמו? לא, אני דוחף כדי להפיש... זה הייתה האמת? כדי להוציא צהוב מהפרק הזה. באופן מפתיע, אחת ההופעות עם הכי פחות לוגיסטיקה שנהניתי בה הכי הרבה. וואלה. אצלנו באורנר? באורנר. היה שם כמה, 15, 16 איש. ילדים בכיתה יהודה לפיוד ב' ואני מסתכל על זה ואנחנו באמצע הדשא ויש זרקור על זה והמיקרופון הפסיק לעבוד באמצע ואני אומר אני הולך להתעסק פה בקטע משפיל ובסופו של דבר הם היו כאלה חמודים וכאלה באו ליהנות שאני עשיתי שם יותר מהזמן עשיתי שם איזה הייתי מוסט 25 דקות עשיתי איזה 40 וואלה